מישהו פה ראה טיטניק? תגידו לי שהיא לא דומה לרוז. שהיא תאהבה בג'ק. אבל בעלי אומר פה בכלל שהיא דומה לסנסה. ממשחקי הכס האכזריים. לא, אבל אני ממש רואה את רוז כאילו שצועקת לג'ק. ג'ק! ג'ק! There is the boat! בואו כבר בשלב הזה אמר לה ביי. אני שקר אם אני לא אגיד לכם שהמטרה הסופית של הסרטון הזה שתראו אותו עד הסוף. ולכן בחרתי לעשות לכם לוק ממגנט של פיות. בואו, אנחנו בנות. ובדרך כלל ורוד ונצוצים זה הדבר שהכי עובד עלינו. מה עם איילנר חד כמו של חתולה? פעם חשבתם מה המטרה האמיתית של איילנר? למה כולן כל כך רוצות איילנר ולא תמיד יכולות? ממש לא כל עין מאפשרת את זה. המטרה האמיתית היא להכות את המסגרת של העיניים, שזה בעצם הפתח של הנשמה. ואז זה מייצר מבט חודר, מודגש, רעב ליחס. היי, אני פה, קלטתם אותי? ופה הריסים משחקים תפקיד משנה מאוד חשוב בתסריט של העלילה. ועם עין כמו שלה אפשר לעשות טעויות מאוד גדולות בעולם הריסים. כמו לדוגמה לשים לריסים מאוד ארוכים בקדמת העין, או לפוצץ את זה בכמות ריסים אסטרונומית שיכולה לגרום לבזילה מאוד קשה. לא חמודות. לי יש תסריט מאוד מדויק, אנחנו הולכות להיצמד לזה. המטרה של הריסים פה עליה היא נטו כדי ללחסן את העיניים בלבד. משמע הריסים הטבעיים שלה חייבים לקבל פה גם פיתוח, חייבים לקבל יחס שווה. וזה בדיוק מה שאני אוהבת לעשות. לייצר כל פעם משהו אחר שישגע אתכם. זו המומחיות שלי. יאללה, אסתר, תשתלטי פה בבקשה על השיער. נטע, את פשוט ג'ינג'ית לוהטת אבא. תגידו לי שזו לא הג'ינג'ית הכי יפה שראיתן. תותית את אש.